עשיתי את המקציף חלב הזה משיין. אני מלא בערך ככה נראה לי, לא יותר מדי. אני לוקחת את החלק הזה ואני מכניסה. אופה, אני צריכה עכשיו פשוט לעשות ככה. וואי, זה מתחיל להיות קשה. כבר אני רואה שהחלב יוצא החוצה. בוא נבדוק. אומייגאד! אני בשוק שזה עובד. זה הכפיל את עצמו. זה נראה כל כך הרבה חלב. שפוך. וואו, זה נראה עכשיו כמו הקפה של הבלוגריות. וואו, זה נראה כאילו קניתי את זה עכשיו מארומה. לא, הכנתי את זה בבית. וואו, כשזה קצף זה הרבה יותר טעים. רוצה להראות לנו מה אתה לומד? כן. וואו, אני לא מבינה כאן כלום. זה יסודות של כל המחשבים, איך המחשב חושב, איך הוא מבצע פעולות. כל הכבוד, הלוואי עליי להאמין בדברים האלה. אני תמיד מקנה באנשים שטובים בכל הדברים המתמטיים, למה זה לא הראש שלי בכלל. טוב, הגיע אליי משלוח מנות, סופר מרגש. גם יש לי הפתעה בשבילכם בהמשך. סוויטוויט, שכמו שאתם יודעים, אני ממש אוהבת אותם. אז הם הוציאו עכשיו לכבוד פורים משלוח מנות, שזה בעצם סוויטבוקס פורים. ואני חייבת להודות שלדעתי זה בין העיצובים הכי יפים שעשיתם לקופסה. כמו שאתם יודעים, אני ממש אוהבת להשתמש בקופסאות יפות, גם כדי למחזר וגם כי זה פשוט יפה ושימושי. אז מי שכזה רואה טוב בבלוגים, אני הרבה פעמים לוקחת את הקופסאות שלהם, פשוט מכניסה לשם כל מיני דברים, וממש כאילו משתמשת בזה בשביל לחסון. וגילוי נאות, כמו שאני תמיד עושה, אני רוצה להודות לסוויטוויט על שיתוף הפעולה בבלוג הזה, ויאללה, בוא נפתח את הקופסה. It's carnival time! טאטה, אוו, אופה, ללה. אני חייבת להבין, איך אתם תמיד מצליחים לסדר את זה כזה יפה? כמו תמיד יש ברכה, זה לפורים. טוב, בגלל שזה מפוצץ בממתקים, אני אראה לכם כזה מהר אחד-אחד. זה ממש מגניב, זה מארז מיוחד שקוראים לו חטיפים מתחפשים, ולי תיצרו את זה במיוחד בשביל הסוויטבוקסים של סוויטוויט. אז זה יכול להיות נגיד מארז של אגוזי שבפנים יש טעמי, התחפשו אחד לשני. זה גם ממש מגניב, זה המגזין של סוויטוויט, מגזין הסטורי הראשון בעולם. הם עשו כאן מהדורה מיוחדת רק לפורים, סמלה מפחיות של פפסי. מה זה הגאונות הזאת? וואי, יש כאן כל מיני מתכונים, אני מתה לנסות את זה באחד הוולוגים שלי. כמו תמיד יש להם מגבון בעיצוב שלהם. יש כאן מסיכה לפורים, אז אני צריכה להדביק את המדבקות. אני מדביקה כאן מאחור, ואני אשלוט בממלכה. ויש כאן גם כרטיס גירוד. אני רואה שיש כאן 4 הטבות שוות עם הפתעות מתוקות כאלה. אז יש כאן של טרמינל X, סוויטוויט, דומינוס פיצה, גלידות נסטלה. וואלה, לדעתי זאת מתנה מושלמת לפורים. אתם יכולים להוסיף לזה ברכה בהזמנה באתר, שתדעו שזאת מהדורה מוגבלת ויש להם באמת משלוחים לכל הארץ. ואם אתם רוצים לרכוש את זה, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. אז אני וסוויטוויט רוצים לחלק לשניים מכם את הסוויטבוקס פורים. אני כמובן אשים לכם את החוקים לפעילות בתיבת מידע למטה. אגב, עוד הפתעה שיש לי בשבילכם, למי שזוכר, זה כבר היה בעבר וזה חזר, אני כבר אכלתי את זה כמה פעמים. אז יש לי כאן את המוגזמת שוקולד, שזה שיתוף פעולה בין דומינוס פיצה לסוויטוויט. הפיצה המתוקה של סוויטוויט ודומינוס חזרה, 100% רכיבים מוגזמים בלבד. שו, שו, שוקולד, שו, שו, שו. וואי, תגידו לי אם אתם מכירים את השיר הזה. ואנחנו רוצים גם להביא לשניים מכם כזה, אז חוקים בתיבת מידע למטה. ושוב אני רוצה להודות לסוויטוויט על שיתוף הפעולה, אני באמת ממש אוהבת לעבוד עם מותגים שאני אוהבת. בוא נטעם קצת ממתקים. ניקיטוש מצטרף אליי. לא נטעם את כל הממתקים, אבל כן לקחתי כמה שנראו לי ממש מעניינים. בא לי ממש להתחיל מהפוקי. גם רציתי להתחיל ממנו. נדרג את זה מ-1 עד 5. צבעוני מאוד. אני יודעת איזה טעם זה. מסטיק. כן!
מסטיק! הייתי מדרגת את זה 3, באמצע כזה. אני אתן אפילו 3.5. בוא נשתה. פפסי מקס. זה פשוט ללא סוכר. לחיים. לחיים. הייתי צריכה את זה. מה, לדרג גם את זה? אני מכירה את הטעם במלך. 4. אני ממש אוהבת סמארטיז. הממתק ילדות שלי. גם אצלי. תמיד כשהייתי אצל סבתא, אני כזה, סבתא, תקני לי סמארטיז, סמארטיז. מן הסתם, זה לא היה סמארטיז, זה היה חיקוי של סמארטיז. מגניב. כי גדלתי ברוסיה. ככה זה נראה, כאילו, זה נשבר לפי הפסים. 5 מתוך 5. מסכים. מושלם. אני יכולה לחיות על הדבר הזה. ברגע שאני רואה חטיף גבינה, זהו. זה קנה אותי. די, רציתי להגיד את זה. זה חטיף תירס בטעם גבינה. זה אשכרה פופקורן. ככה זה נראה. לחיים. חיים. זה שלי, מתוק. אתה לא נוגע בזה? 4. 5, חד משמעית. חטיפים מתחפשים. או, זה אגוזי. תפתח. וזה לא אגוזי, נכון? אני לא אמרתי שום דבר. מה, רשום כאן אגוזי, למה אתה חושב שזה לא אגוזי? לא יודע, כי זה מתחפשים וזה לא באמת אגוזי. אוקיי. בפנים, כשפותחים אז רואים עוד אריזה, יצא טעמי. אהבתי את הקונספט. בא לי לנסות את השוקולד הזה. זהו, שוקולד אוקראיני. באמת? לא יודעת. רושן זה חברה אוקראינית לשוקולדים, ממתקים. אני אוהב את החברה הזאת. יש בפנים קרמל. ככה זה נראה. קרמל נוזלי. 1,000,000 מתוך 5. וואו. בהחלט טעים. אז עכשיו יהיה לך חמוץ. סוכריות גומי בטעם תות שדה במילוי סוכריית ג'לי חמוצה בטעם פטל. יש פה עט? הוא נראה לי אמור להיות חמוץ. פותחים אותו. פותח אחד מהם. לוקחים את השטיח ופשוט לוחצים עליו. זה לא חמוץ. לא, זה חמוץ. יש לי כוחות על, לי שום דבר לא חמוץ. 4 מתוך 5, אהבתי. אני אוהבת טופי. יצא לנו לטעום את הטאקיס האלה, אבל אני לא חושבת שטעמנו את זה, שזה היה בטעם צ'ילי חריף וליים. זה המראה של זה. לא חריף. אומייגאד, חריף. חריף כן, וואו. הקטע שזה טעים, פשוט זה חריף. 3. הורדתי נקודות על החריפות. 5. קח לעצמך. גלילי ואפל במילוי קרם בטעם וניל. זה ממש נראה כמו בתמונה. מאוד עדין כזה, ממש נמס בפה. וואלה, אני ממש אוהבת את זה. 4 מתוך 5. 5, אני אוהב ופלים. ליצן קטן נחמד, רוקדים כל אחד. אז יש לנו פה ליצן סוכריות טופי בטעם פטל. חתך לו את הראש! ככה זה נראה. יש לי אובססיה לטופי. יש לכם טופי? זהו, קניתם אותי. 5 מתוך 5. ללא ספק. כשהייתי ילדה קטנה, ממש הייתי מתלהבת מהדבר הזה. תנסו לנחש בתגובות איזה שיר אני מנגנת עם המשרוקית הזאת. ניקיטה עלה על זה, הוא לא יגלה את התשובה, אני מתה לראות אם מישהו הצליח לנחש את זה. עצור! אאו! רגע. מה? איך גילית את זה? לא יודע, פשוט משכתי. כמה אני אדרג את זה? 5. כן. אל תיקחו דברים כאלה לשיעור, למה אתם לא תתאפקו ותתחילו לשרוק. והמורה תאהוב אתכם. אז יעיפו אתכם, כן, מהכיתה, אתם תעופו מהבית ספר, לא תתקבלו לעבודה של עצמכם. כשניקיטה מגזים. אני פורים, אני פורים, שמח ומבדח. אז אם אתם זוכרים, ממש לאחרונה ביקרתי את המשפחה שלי, ותמיד אני מביאה להם משהו, הם מביאים לי משהו. אז אני אראה לכם מה פעם אמא שלי הביאה לי. תבנית לאפייה שאני אוכל להכין פנקקים. פנקקים? לא, קפקקים. משטחים מבד, שמים את זה על המפה, וככה מלכלכים את המשטח ולא את המפה. זה ממש טוב, כי אני וניקיטה מלא פעמים מלכלכים את המפת שולחן אוכל שלנו. יש כאן 4 משטחים. לכל אוהבי הספרים למיניהם, כמו שאתם יודעים, אני רוצה לחזור לקרוא ספרים. במיוחד כאלה שמעשירים בידע ובהשראה ומוטיבציה. יש כאן ספר שקוראים לו פריצת גבולות. כיצד להגשים את החיים שתמיד רצים.
רצית? הספר הבא נקרא ההצלחה בשבעה חוקים רוחניים. הספר השלישי נקרא פרויקט ההצלחה של חיי, וזה בעצם תוכנית אימון להשגת מטרות בכל תחומי החיים. אני מקווה שאני אשכיל. אני חייבת להודות שמאוד קשה לי להתנתק מטכנולוגיה. אני כל הזמן חייבת לבדוק מה קורה בפלאפון או בטלוויזיה או במחשב. אז עכשיו אני אעיף את הפלאפון ואני אקרא ספר. קצת זמן לעצמי להתנתק מהכל. זה בדיוק מה שאני אוהבת כשאני קוראת ספרים מעוררי השראה. זה פשוט נותן לי מוטיבציה לכתוב. פשוט נתן לי עכשיו מלא רעיונות, מטרות שבא לי להשיג, תכנים חדשים שבא לי לצלם לכם. וואי, תמיד שיש לי רעיון בראש, אני חייבת ישר לכתוב אותו, אחרת זהו, אני אשכח אותו. ואתם יודעים מתי באים לי הרעיונות הכי טובים? וואי, תגידו לי אם זה קורה לכם גם בלילה, כשאני הולכת לישון, אני ישר פותחת את הפלאפון, הולכת לאפליקציה תקים ורושמת. אני אשמח שתגידו לי איזה ולוגים שלי או סרטונים שלי אתם ממש אוהבים שאני מצלמת, ואתם תרצו שאני אצלם לכם עוד. ואם אתם רושמים תכנים שעשיתי פעם והיום אני כבר לא אוהבת לצלם, אני לא אצלם את זה. אמרתי לכם, אני הולכת רק לפי תכנים שאני אוהבת לצלם היום, ואני לא מתכוונת לעשות משהו שאני לא אוהבת רק בשביל שיהיה לי יותר צפיות. מבחינתי שלא יהיה הרבה אנשים שיצפו בסרטונים שלי, העיקר באמת שיהיה את הקהל שאוהב את מה שאני מעלה. אני סיימתי עם תכנים של פעם. יש הרבה יוצרי תוכן אחרים שמייצרים את התכנים שעשיתי פעם. אתם מוזמנים ללכת לראות את האתגרים שלהם, את הנערף. אני באמת מחפשת להביא לכם תוכן שהוא יותר ערכי, מסקרן. פשוט משהו שתסיימו את הסרטון בהרגשה של וואו, בא לי לקום ולעשות משהו, או וואו, למדתי כל כך הרבה. כמו שאתם רואים כבר לילה, אני עכשיו בדרך לפגוש את ברבור, ככה נעשה דייט בנות. אז הנה ברבור שלנו, אנחנו רעבות. וכשהאוכל מגיע בר מצלמת. לא צילמת לא אחת. ככה. וואו, משקיעה בצילום, חברים. וואו, עשה כאן פלאש עם עניינים, תנועות מצלמה. יוצרת תוכן לתפארת מדינת ישראל, חברים. מה עכשיו אנחנו נוכל ונעשה מוקבן כאילו? ממש. בחיים. ראיתם? בר רואה את הסרטונים. מוקבן. ASMR. כמה זמן לא אוכלת סושי מפעם? אני יכולה לקום בבוקר לאכול סושי. צהריים סושי, ערב סושי, ישנה סושי. אני ממש מבעיה, מיכל, לא יודעת מה להתחיל מהסושי הזה או מהסושי הזה, מה יותר טעים? אני אתחיל עם שניהם ואף תדמייני שאת אוכלת. אני לא... את אוכלת עם הקלות? אני אוכלת עם האצבעות. לא. אני יודעת איך עושים. איך עושים? ככה. טק, טק, טק. כל הרטבים, לא שמנו סויה. זה נראה אותו דבר. לא, זה הכל שונה. אין, בר לא מבדילה. מה, זה וזה, זה אותו דבר, סליחה. לא, אחד יותר נוזלי והשני פחות. הטריאקי זה פחות נוזלי. זה הסושון שלנו. איזה סושי אתם הכי אוהבים? אני הכי אוהבת סלמון ואבוקדו, וגם בר. גילינו עכשיו שאנחנו אוהבות אותו דבר. אז עכשיו אנחנו חברות עוד יותר טובות. בדיוק. והחברות התחזקה בזכות הסושי. מקוות שנהנתם מהוולוג. שיהיה לכם יום נפלא. אל תשכחו לחייך. בדיוק. ביוש!